מעניינת על הפיגוע שלצרנו היה אתמול בירושלים, גבעת התחמושת, תינוקת שנהרגה, ויש לנו פה מה שחיפש, זאת אומרת, את המילה פיגוע, מה שאתם אומרים פה, פיגוע מופיע, פגישה עם בירושלים, כן, פגישה בעצם אחת פולטת, פיגוע בירושלים, כמובן, מיד חיפשנו את התאריך שמופיע פה גם, תשע"ה, והמעניין ביותר שבתוך השנה מופיע ישמעאלי, כן, והמחבל, כאילו אומר לנו, המחבל הוא ישמעאלי, כמובן. והמעניין גם שמופיע פה חמאס, הוא במשרה די רחבה, כמו דילוגים גדולים, בכל מופיע פה חמאס, אפשר לראות חמאס בסהוב, חלק מהצהרות כמובן בירושלים. המעניין זה, כפי שרואים בטבלאות, שזה ביטוי, כבר במקרה הזה מילה מקבילה, פה מופיע צירור עם הפיגוע, ומקביל לבירושלים, כמובן שהגבלה של ביטויים כאלו, של מילים במקרה הזה, כמובן הם משמעותיים. כשמסתכלים עוד בטבלה, רואים תוספות מעניינות, שבאמת רחבים קצת על הדילוגים, אבל המלך מופיע פה, וללא ספק, כל האידיאולוגיה הזאת של החמאס, כמובן, היא יונקת מהאיסלאם, שמופיע פה. כן, איסלאם, טרור, פיגוע, בירושלים, כן, מה שזה, האויב של ישראל, ללא ספק. ומעניין ביותר כפי שמענו, ממש כאילו, אתה אומר לנו שהמחבל הוא ישמעאלי, שזה שעשה את הפיגוע בתשע"ה. כן, טבלה מעניינת, שמלמד אותנו הכל בתורה, ומלמד הכל בתורה, כדי להינצל מהצרות האלה, צריך לשמור גם את התורה, את השבת, את הקדושה. תן השם ונבין את זה, ואז נזכה באמת לגאולה שלמה. בשנה הזאת, תשע"ה, כפי שאמרנו, שנה מסוגלת לגאולה, אבל כפי שהכלל המפורסם, ש שנה שמסוגלת לגאולה עם משיח, אם אין את הכלים לקבל את אור המשיח, אז בא לצערנו צרות אחרות. וניתן השם באמת שהשנה הזאת תהיה שנה של גאולה שלמה לנו ולכל העולם כולו.